פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם בשבת זו, פרשת נוח שנת תש"פ. פרשת נוח, נקדיש את השיעור היום לעילוי נשמתו של מרן הרב עובדיה יוסף עליו השלום, שהזכות שלו, זכות השיעור, הזכות הגדולה שלו, תעמוד לנו להתברך בכל מילי דמיטב. פרשת השבוע, פרשת נוח, היא הפרשה שחוזרת כמה וכמה פעמים בימים הנוראים, גם בראש השנה בסדר התפילה של תפילת המוספים, וגם את נוח באהבה זכרת ותפקדהו בדבר ישועה ורחמים, ואביאך את מי המבול לשחט כל בשר מפני רוע מעלליהם. הכן זיכרונו בא לפניך השם אלוקינו להרבות זרעו כעפרות תבל וצאצאיו ככל הים, ככתוב בתורתך, ויזכור אלוקים את נוח ואת כל החיה ואת כל הבהמה אשר איתו בתיבה, ויעבר אלוקים רוח על הארץ וישוקו המים. לבני עדות המזרח יש מנהג שנוהגים לומר לפני הקידוש בראש השנה 10 פעמים ונוח מצא חן בעיני השם. אז נראות שמזכירים את זה בהבדלה בכל מוצאי שבת, אבל כאן מזכירים את זה בליל ראש השנה, אתה מוצא שיש חיבור לראש השנה עם נוח. יום הכיפורים, כותב הזוהר בפרשת השבוע על הפסוק ויהי מקץ 40 יום ויפתח נוח את חלון התיבה, כותב הזוהר דהו יום הכיפורים. יום הכיפורים אחרי 40 יום מראש חודש אלול, ויהי מקץ 40 יום ויפתח נוח את חלון התיבה. בתפילת המוספים של יום הכיפורים לנוסח האשכנזים, גם בנוסח ספרד וגם בנוסח אשכנז, מזכירים את עניין נוח. בנוסח ספרד הדברים קצת יותר ברורים, אתה כוננת עולם מראש, זה הנוסח של תחילת סדר עבודת הכהנים ביום הכיפורים, ויפרקו עול ויאמרו לכל סור ממנו ועשרות היד כרגע כחציר אומללו, זכרת ברית לתמים בדורו ובזכותו שמת לעולם שארית, חוק ברית קשת למענו קראת ובאהבת ניחוחו בניו ברכת. אתה מושא כאן חיבור בתפילת המוספים של יום הכיפורים לעניין של תיבת נוח. בהמשך התפילה, כאשר אנחנו משבחים את המראה של הכהן הגדול בתצו ושלום מבית קודשי הקודשים, אומרים אמת מה נהדר היה מראה כהן גדול בתצו ושלום מבית קודשי הקודשים בלי פגע, ושם מוזכר כדמות הקשת בתוך הענן מראה כהן, אז גם מזכירים את העניין של הקשת. גם בסוכה יש לנו רמזים לעניינים של נוח, כיוון שהסוכה כידוע לכולם, כשהיא כתובה במילואה סמך וו חפי, הגימטריה שלה 91. 91 זה חיבור של הוויה ביחד עם אדנות. א' ד' נ' י' זה 65, והוויה 26 ביחד זה 91. ו-91 זה החיבור שיש בסוכה. כתוב בספרים הקדושים, מגלי עמוקות ועוד, שהעניין של החיבור הזה הוא ציבור של רחמים על הדין. זה נקרא, הכניסה לסוכה שופכת עליך רחמים. ולכן אומרים המפרשים שאם יורד גשם, ביום הראשון של חג הסוכות יורד גשם, זה כאילו רבו שפך לו, משל לעבד שבא למזוג כוס לרבו ושפך לו רבו קיטון על פניו. מה זה עבד שבא למזוג כוס לרבו? היין כידוע לכולם זה דינים, והמים זה רחמים. הוא בא למזג את הדינים ברחמים, הוא בא למזג אותם. אז זה מה שהוא אומר, משל לעבד שבא למזג כוס לרבו. איפה זה נמצא בעבודת חג הסוכות? מה זה קשור לתיבת נוח? כי תיבת נוח, אומר המגלה העמוקות, אותו דבר תמצאו במלבים, שאם אתה לוקח את המידות של התיבה, 300 אמה רוחב, אורך, 30 אמה רוחב, 50 אמה רוחב ו-30 אמה קומה, תחבר אותם ביחד, הגעת לאיפה? הגעת ל-380. 300 אמה אורך התיבה, 50 אמה רוחבה ו-30 אמה קומתה. ביחד זה 380.
אומר המגל לעמוקס, אותו דבר במלבים, אם אתה מכפיל הוויה באדנות, הגעת למספר 380. כלומר, אתה כותב י' כ' ו' כ', למעלה, מתחתיו א' ד' נ' י', אתה מכפיר את הא' בי', יש לך 10, אתה מכפיל את הד' בה', יש לך 20, כבר יש לך 30, זה כנגד הגובה. כשאתה מכפיל את הנון של א' ד' נ' י' בו' שנמצאת בהוויה, קיבלת 300, זה 300 אמה אורך התיבה. כשאתה מכפיל את ה-י', אתה מכפיל אותו בה', חמש פעמים י' זה 50, זה 50 אמה רוחבה. יוצא שגם התיבה, גם היא כלולה מהוויה ועדנות ביחד, כך אומר המגלה העמוקות, והדברים כתובים גם כן במלבי. בהושענא רבה ישנו קטע שנקרא הושענא והושיענא אבינו אתה, ושם פותח הפייטן למען תמים בדורותיו, הנמלט ברוב צדקותיו, מוצל משצף בבוא מבול מים לאום אני חומה, הושענא והושיענא אבינו אתה. יוצא שהימים הנוראים מוקפים באזכורים מפרשת נוח. אנחנו רוצים בעזרת השם לעמוד על נקודה אחת בפרשה ולהרחיב בה בסייעתא דשמיא עד כמה שידנו מגעת. עניין החורבן של דור המבול החל כבר בפרשת בראשית שקראנו בשבוע שעבר בעזרת השם. וירא השם כי רבת רעת האדם בארץ, וכל יצר מחשבות ליבו רק רע כל היום. וינחם השם כי עשה את האדם בארץ, ויתעצב אל ליבו. ויאמר השם אמחה את האדם אשר בראתי מעל פני האדמה, מאדם ועד בהמה, עד רמס ועד עוף השמיים, כי ניחמתי כי עשיתים, ונוח מצא חן בעיני השם. רש"י במקום כבר שואל, למה צריכים להשחית את כולם? אם האדם הוא זה שהשחית וכל מחשבות ליבו רק רע כל היום, אז למה צריכים להשחית את כל העולם? אתה מדבר על האדם. אז אמנם כתוב בפסוק שכולם השחיתו את דרכם. כך אומר, תמחה את האדם אשר בראתי מעל פני האדמה, מאדם ועד בהמה, עד רמס ועד עוף השמיים. השאלה היא למה? כותב רש"י שתי תשובות. א', אף הם השחיתו את דרכם, כל היקום, כולל האדמה, כולל העופות, כולל הבהמות, כולם עשו דברים לא הגיוניים, דברים שלכאורה לא מסתדר בכלל עם התוואים של בעלי החיים. ולכן כלב הולך אצל זאב, תרנגול הולך אצל טווס, חז"ל מביאים כל מיני דברים נוראים, גם האדמה השחיתה את דרכה, הייתה זורע חיטים, היה מוציאה זונין, הגמרא אומרת, שמת מלפפון, יצא לך קולרבי, האדמה גם כן השתגעה, ולכן הכל נהיה בלגן, כל העולם נהיה בלגן, ולכן קדוש ברוך הוא החליט להחריב את כל העולם. דבר אחר אומר רש"י, הכל נברא בשביל אדם, וכיוון שהוא קלה, מה צורך ואלו? כל הבריאה כולה נבראה עבור האדם. אם אין האדם, מה אתה צריך? משל למה הדבר דומה? תניא משום רבי יהושע בן קורחה, אומרת הגמרא סנהדרין ק"ח, מדרש רבה, פרק כ"ח. משל לאדם שעשה חופה לבנו והתקין מכל מיני סעודה. אדם עשה חופה לבן שלו, הזמין תזמורת, צלם וכמה וכמה מיני אוכלים, נו, והתקין כל מיני סעודה. לימים מת בנו, רחמנא ליצלן, הבן שלו הסתלק לפני החופה, עמד ופיזר את חופתו, אמר לתזמורת תלכו, המלצרים לכו הביתה, אמר לקנטריק תלך הביתה, אמר כלום לא עשיתי אלא של בני, כל מה שעשיתי חופה לבן שלי, עכשיו שמת בני, אם הבן שלי מת, מה אני צריך את זה? כלום, בראתי בהמה וחיה אלא בשביל אדם, עכשיו שאדם חוטא, בהמה וחיה למה לי? עד כאן דברי המדרש והגמרא במסכת סנהדרין בדף ק"ח. במדרש הגדול אומר המדרש, אמר רבי יוחנן, למה הדבר דומה? למלך שהיה לו כרם והיה נוטע בו כל מיני מאכלות. משל למלך שנטע לו כרם ונטע בו כל מיני אילנות טובים, ומסרן לאריס כדי להשביחו, הוא מסר את זה לאריס כדי להשביח, והיה אותו אריס עצל, האריס הזה היה עצלן, ולא די שלא עשה את המלאכה אלא החריב את השדה, החריב את הגן. לא רק שהוא לא עשה את המלאכה כמו שצריך, הוא עוד החריב את השדה. צריכים לדעת שהכרם הזה שהקדוש ברוך הוא ברא בימי דור המבול, הוא היה כרם שאין לתאר ואין לשער את השפע שבו.
חז"ל אומרים, אמר רב יצחק, היו זורעים את האדמה אחת ל-40 שנה, ונותנת פירות ל-40 שנה. היו זורעים, והעצים נתנו יבולים ל-40 שנה, שמת תבואה, והתבואה גדלה אחת ל-40 שנה. אומר המדרש, היות והמלך ראה שלא רק שלא תיקן את השדה הזה, את הכרם הזה, עוד קלקל אותו, אמר המלך, אני מסרתי כרמי כדי להשביחו, מסרתי לו את הכרם כדי להשביח אותו, עכשיו הוא הלך והחריב אותו? מה עשה המלך? הצית בו את האור. כך הקדוש ברוך הוא ברא עולמו, הוא ברא בו כל מיני תענוגות, ומסרו ביד אדם להנות בו ולהשביחו, עמדו אנשי המבול והכיסו והשחיתו, וכפרו ואמרו, מה שדי כי נעבדנו? מיד אמר הקדוש ברוך הוא, אמחה את האדם. פירוש הדבר, הקדוש ברוך הוא אמר, נתתי לכם עולם כל כך יפה, נתתי לכם כזה שפע, אנחנו מדברים אחרי קללת אדם הראשון, אמר לו, בזעת אפיך תאכל לחם, בכוס ודרדר תצמיח לך, תראה איזה שפע נתן הקדוש ברוך הוא, זורעים, ובשנה אחת שגודלת תבואה ל-40 שנה, זה שפע שאין לתאר ואין לתאר, ולכן הם מרדו, אמר הקדוש ברוך הוא, אם ככה אני אשחית את העולם. השאלה שנשאלת לי, כולנו יודעים שהנהגת הקדוש ברוך הוא בעולם היא הנהגה של מידה כנגד מידה. וירא אלוקים את כל אשר עשה והנה טוב מאוד. מה זה טוב מאוד? טוב מאוד זה הנהגת מידה כנגד מידה. כאשר הקדוש ברוך הוא נותן עונש, צריך לדעת למה בא העונש הזה. הגמרא במסכת ברכות מביאה שרב הונא החמיצו לו 400 חביות של יין, אומרת הגמרא. ובאו החכמים לנחם אותו, כתוב שאדם שמאבד ממונו מנחמים אותו, מה הם אומרים? המקום ימלא חסרונך, ככה מנחמים בן אדם שאיבד, כמו שאומרים המקום ינחם אותך, שהוא מאבד ממונו, כתוב אומרים לו המקום ימלא חסרונך. טוב, מספרת הגמרא שרב הונא החמיצו לו 400 חביות של יין ובאו החכמים לנחם אותו, אמרו לו לעין מר במילי, כבודו יבדוק את עצמו על מה קרה לו דבר כזה שכל הכרם, כל היקב הלך לאבדון. אמר להם, ומי חשידנה בעינייך הוא? מה, אני חשוד בעיניכם שעשיתי משהו לא בסדר? אמרו לו, לא, אתה לא חשוד. אבל הקדוש ברוך הוא כן חשוד שעשה לך משהו סתם. הוא אומר, אני רואה שאתם באתם עם תיק מסודר, יש לכם דבר מסודר עליי. שמעתם משהו שאני לא בסדר? אמרו, כן, שמענו שאתה לא נותן שבי של אריסה. יש איזו הטבה שנותנים לאריסים, נותנים להם זמורות, בסוף העונה, ושמענו שאתה לא נותן, אומר, אני אתן להם לאלה, גנבים כל החבורה הזאת של העובדים, לוקחים מהשדה כל יום כמה סלים עם ענבים, כתוב בתורה, ואת כלייך לא תיתן, ואלה סוחבים כל הזמן אוכל, אני עוד אתן להם שבי של האריס, אמרו, מה הם גונבים? תפנה אותם לבדין, אתה צריך לתת, מה שאתה צריך לתת, אמר, ככה, קביל נעלה, אני אקבל, אני אתן להם זמורות, אומרת הגמרא, על המקום זה יסתדר, יש שתי דעות בגמרא, דעה אחת שהתייקר המחיר של החומץ והתייקר למחיר היין, דעה נוספת אומרים חז"ל, שלא שהתייקר אלא סיבה אחרת הייתה כאן. אומרים חז"ל שמה קרה? שחזר להיות יין, כך כתוב בחז"ל, שתי סיבות. השאלה שנשאלת היא מה הוא חשב? ראיתי בכמה ספרים שאומרים שהמחשבה שלו הייתה מחשבה פשוטה מאוד, הוא היה בטוח שאולי יש לו בעיה במעשר כספים, אז אם יש לו בעיה במעשר כספים, אז הוא בדק את עצמו, ראה שהכל בסדר. אמרו לו, אדוני, לא איבדת כסף. לא שאיבדת כסף. אם היית מאבד כסף, אנחנו מבינים שיש בעיה במעשר כספים. היין היה בעיה, אז יש בעיה מאיפה שהיין יוצא, יש בעיה בזמורות. לכן תבדוק את עצמך. אומרת התורה, וירא אלוקים את כל אשר עשה, והנה טוב מאוד, זו מידה כנגד מידה. אם אתה רואה שהקדוש ברוך הוא הוריד גשם על פני העולם במשך 40 יום, אתה צריך לדעת למה הקדוש ברוך הוא עשה את זה. הקדוש ברוך הוא הוריד את הגשם בדיוק 40 יום, וגשם ירד, כן ירד בארץ ישראל, לא ירד בארץ ישראל, לא ניכנס כרגע לסוגיה הזאת, כמו שהגמרא מביאה, ארץ לא גושמה ביום זעם, אבל השאלה שנשאלת היא, מה העונש הזה במים ו-40 יום? זו השאלה, מה מונח כאן. אז בספרי הקבלה כתוב, במהריק ועוד, כתוב שהסיבה שירד גשם ו-40 יום, כי הקדוש ברוך הוא אחרי שהאדמה נטמעה לחלוטין והאדמה גם כן לא עשתה את דרכה וכל היקום השחית את דרכו, היו צריכים להדביל אותו במקווה, היו צריכים לטהר אותו. איך טהרו אותו? 40 יום של גשמים, היה 40 שאה של מים, זה דבר אחד, והמים האלה כיסו אפילו את הערים הגבוהים מעל 15 אמה, אז הקדוש ברוך הוא הדביל את העולם בתוך מקווה
ותיאר אותו. זו התשובה המפורסמת שישנה בספרי הקבלה. אנחנו רוצים ללכת בכיוון אחר, לנסות להבין מה זה. בחז"ל הקדושים שואלים מה פירוש הדבר כי השחית כל בשר את דרכו על הארץ. מה זה ההשחתה הזאת? אז רש"י כותב זה עריות, כך כותב רש"י, ועבודה זרה. במדרש כתוב גם שפיכות דמים. אומר המדרש בראשית רבה פרשה למד א', אמר רב לוי חמס כי מלא הארץ חמס, חמס זה עבודת כוכבים, חמס זה גילוי עריות, חמס זה שפיכות דמים, לכל דבר הוא מביא מקור. טוב, אבל חז"ל הקדושים אומרים שאף על פי שהחטאים שלהם היה בכל ג' עבירות חמורות, אומרת הגמרא לא נחתם גזר דינם אלא על הגזל. רש"י מביא את הדברים. גמרא בסנהדרין דף ק"ח אומרת הגמרא, אמר רבי יוחנן, בואו ראה כמה גדול כוחה של חמס, שהרי דור המבול עברו על הכל, ולא נחתם גזר דינם אלא עד שפשטו ידיהם בגזל, שנאמר כי מלא הארץ חמס מפניהם ונינים משחיתם את הארץ. בדרשות של מהרי אבן שואב של תלמיד הרשב"ו הוא כותב שהם עברו על כל שבע מצוות בני נוח. המעניין הוא שהאיסור של עבר מן החי החל רק אחרי דורו של נוח, מה שייך לומר שבע מצוות עברו על כל שבע מצוות של בני נוח, אבל כך הוא כותב. נסתווה האדם הראשון על עבודה זרה גילוי עריות ושפיכות דמים. הוא כותב על שבע מצוות של בני נוח שעברו בני נוח על כל שבע מצוות שנסתווה האדם הראשון. האדם הראשון לא נסתווה עדיין על עבר מן החי לכאורה. אז הוא אומר עברו על גזל שנאמר ויקחו להם נשים בגזלה, הם עברו על דינים, בני האלוקים שהיו הדיינים עוברים על המשפט, עבר מן החי כי השחית כל בשר, ברכת השם אז אוכל לקרוא בשם השם, ועל כולם לא נחתם גזר דינם אלא על החמאס. כך כותב דרשות מהרי אבן שואב. רש"י הקדוש כשהוא בא להסביר למה המבול ירד במשך 40 יום אומר רש"י, כיוון שהטריחו את הקדוש ברוך הוא לצור צורת ממזרים, והיות והטריחו אותו לצור צורת ממזרים וכתוב שהוולד ניכר אחרי 40 יום, לכן זה היה 40 יום. אפשר גם לתרץ את זה עם המים, כי העובר, כידוע לכולם, נמצא בתוך הרחם ומוקף במים, אז הקדוש ברוך הוא הקיף את כולם גם במים, מעין עוברים, גם זה נכלל בעניין הזה. אבל אם אתה אומר שנחתם גזר דינם על הגזל, כל אחד שואל את עצמו מה הקשר בין גזל לבין מים, מה החיבור שישנו. אז בספר סוכת דוד הוא רק לוקח את הגזל עם 40 יום, הוא כותב שגזל בגימטרי 40, והיות בגזל בגימטרי 40 לכן המבול ירד 40 יום, אבל למה במים? יכל להיות רעידת אדמה 40 יום, צריך לדעת מה העונש הזה של מים, מה מונח כאן. אז אנחנו נראה בהמשך את הקשר לזה. במדרש עצמו בראשית רבה פרשה כ"ז אומר המדרש, משל למה הדבר דומה? למה הקדוש ברוך הוא הניש אותם במים? משל לשר שבנה פלטין והושיב בה דיורין אילמים והיו משכימים ושואלים בשלומו של שר, ברמיזה, באצבע ובמנוולים. אומר המדרש, המלך היה לו שם דיורים אילמים, דיורים אילמים תכף נראה למה הכוונה, והם תמיד היו שרים לפניו. אמר השר, ומה אלו שהם אילמים משכימים ושואלים בשלומי באצבע וברמיזה, אילו היו פיקחים על אחת כמה וכמה. השיב הושיב השר בתוכה דיורים פיקחים, עמדו והחזיקו בפלטין, יש להם שכל, השתלטו על הארמון ואמרו אין פלטין זו של שר, שלנו היא. השתלטו על הארמון, אמרו זה שלנו. אמר השר, תחזור פלטין לכמות שהייתה, עזוב נחזיר את זה לדיירים הקודמים. כך אומר המדרש, מתחילה לא היה קילוסו של הקדוש ברוך הוא אלא במים. בתחילה הקדוש ברוך הוא היה מים שנאמר מקולות מים רבים אדירים משברי ים, ומה המים היו אומרים? אדיר במרום השם. עכשיו מה קרה? הוא ברא בני אדם, השתלטו על בני אדם על העולם ואמרו זה שלנו, אין קדוש ברוך הוא בכלל. עמד דור אנוש ומרד בו, עמד דורו של נוח ומרד בו, אמר הקדוש ברוך הוא יפנו אלו ויבואו אלו. הקדוש ברוך הוא אמר בוא נחזיר אותם לדיורים הקודמים, נחזיר את העולם למים, הם היו שרים לפניי מקולות מים רבים אדירים משבר הים, נחזיר את זה לתקנה הקודמת. טוב, עד כאן הדברים באופן נפלא. אנחנו בעזרת השם רוצים להיכנס לכמה וכמה שאלות לפני שניכנס לתוך הליבה של הנושא שאנחנו עוסקים בו. במדרש פרשת משפטים שמות רבה פרשה למד אות י' ג' אומרים חז"ל, ביקש הקדוש ברוך הוא ליתן לדור המבול ארבעה דברים.
הקדוש ברוך הוא רצה לתת לדור המבול תורה, ייסורים, עבודת קורבנות ותפילה, ולא ביקשו. אומר המדרש, הקדוש ברוך הוא אמר לנוח, אני רוצה לתת לדור הזה תורה. תורה ידוע לכולם, אדם עוסק בתורה, מאור שבתורה, מחזרו למוטב. אדם יהיה לו תפילה, יתפלל לקדוש ברוך הוא, יהיה מחובר איתו, לא יעבור עבירות כל כך הרבה. ביקש לתת להם תורה ואיסורים ועבודת קורבנות ותפילה, ולא ביקשו, הם לא רצו לקבל. שנאמר, ויאמרו לכל סור ממנו אלו איסורים, ודעת רכך לא חפצנו זו תורה, ומה שדי כי נעבדנו אלו קורבנות, ומה נועיל כי נפגע בו זו תפילה. וכל אחד שואל את עצמו, הקדוש ברוך הוא רוצה לתת להם תורה, תפילה, קורבנות, מה זה קורבנות? תתקרב לקדוש ברוך הוא. איסורים? למה שירצו לקבל איסורים? מי רוצה איסורים? מה אתה מחפש באיסורים? הבנתי, תורה, מאור שבתורה, תפילה זה קשר, קורבנות זה התקרבות, הכל בסדר, מה איסורים? ביקש לתת להם איסורים ולא קיבלו, מי רוצה איסורים? רק צדיקים בודדים אומרים, תן לי איסורים כדי לבוא לעולם הבא נקי. באופן עקרוני, מה מונח כאן? אז אנחנו בעזרת השם נבאר את הדברים, לקראת סיום השיעור יהיה לנו גם תשובה לעניין הזה. כשהקדוש ברוך הוא מצווה את נוח לבנות תיבה, נאמר בתורה, עשה לך תיבה תצא גופר, כינים תעשה את התיבה וחפרת אותה מבית ומחוץ בכופר. המילה כינים רומזת לעניין של כאן ציפור, ככה הרמז, יקרא כאן ציפור לפניך בדרך והם רובסת על האפרוחים או על הביצים, זה הכוונה לכינים תעשה את התיבה. לכאורה המילה כן לא שייכת לפה, למה? כי כינים הכוונה למקום מגורים של ציפורים, ורשי כותב כינים תעשה את התיבה, אומר רשי מדורים חדרים תעשה את התיבה, כך כותב רשי, מדורים מדורים לכל בהמה, אומר המדרש כינים קולין ומדורים. לכאורה מה שייך להכניס בתוך חדרים של ציפורים, מה שייך להכניס לשם זוג של פרות או זוג של אני יודע מה, של ג'ירפות, איפה נכנס בתוך קינים של ציפורים? אז רש"י כותב קינים הכוונה למדורים, לחדרים, אז תכתוב חדרים תעשה את התיבה, למה אתה משתמש בנוסח כזה של קינים? אמר רבי יצחק, מה הקן הזה מטהר את המצורע, אף תיבתך מטהרתך. כמו שהמצורע לטהרתו, איך הוא מתחיל את סדר הטהרה שלו? בשתי ציפורים, אחת שוחטים ושמים את הדם שלה בתוך המים החיים, ואת השנייה מטבילים בתוכו ומשחררים על פני השדה. ככה התיבה תטהר אותך. אתה קורא, זה אומר, מה נוח צריך לטהר אותו? מה נוח צריך לטהר אותו? בא הרב אלישיב בספר שלו, והאמת היא שזה כבר עמוד במפרשי המדרש, אבל הרב אלישיב זצ"ל מרחיב בזה מאוד. כתוב בזוהר בפרשת השבוע שבשעה שנוח יצא מן התיבה הוא ראה את העולם שממה, הוא פתח את הדלת של התיבה, ראה הכל רחמון אליסן, הכל חרב. הוא אמר, מה? ריבונו של עולם, היה לך לרחם על בריאותיך, למה לא ריחמת על הנבראים? תראה מה שהולך פה, שקט דממה, מלאך מה שנקרא ים המוות. אמר לו, מה זה? אמר לו, היה לך לרחם על בריאותיך, אמר לו הקדוש ברוך הוא, ראי השתיה. עכשיו אתה אומר לי, היה לך לרחם על בריאותיך? לפני 121 שנה, כאשר אמרת לך שאני הולך לעשות מבול, ואני הולך להחריב את העולם, מה שאלת אותי? שאלת אותי, ומה יהיה איתי? אמרתי, אתה בונה תיבה ונכנס בתוכו. אמרתי, טוב, אז תעשה מה בא לך. הכל בסדר גמור, אם אתה רוצה להחריב, תחריב את העולם. עכשיו אתה אומר לי, למה החרבת את העולם? לפני 121 שנה היית צריך לומר, ריבונו שלם, תרחם על בריאותיך. אז לא התפללת, לכן מה מבול? לא רק זה כתוב בחז"ל, שהמבול נקרא על שמו של נוח. אנחנו נקרא בהפטרה בפרשת השבוע, כי מי נוח זאת לי, הוא נקרא על שמו של נוח, כי הוא לא התפלל. אומר הרב אלישיב דבר נורא. כתוב בגמרא במסכת תרחין, אמר רב שמואל בר נחמני, אומר רבי יוחנן, על שבעה דברים נגעים באים. נגעים באים על שבע עבירות. מה הם? על לשון הרע, על שפיכות דמים, על שבועת שווא, על גילוי עריות, על גסות הרוח, על גזל ועל צרות עין. רבותיי, מה שייך לומר אם אחד שופך דמים יקבל צרעת? שופך דמים זה צרעת? גילוי עריות זה צרעת? שופך דמים זה מיטה וגילוי עריות זה מיטה? מה מונח כאן? התשובה היא שישנם דברים שהם לא מוות ממש.
הם נקראים אביזריו דרציחה. יש דבר שנקרא אביזריו דגילו הרייס. למשל, אם אדם מלבין פני חברו ברבים, מה הוא? כאילו שופך דמים. הזקנים שנוטלים יסדיהם על העגלה הרופה בנחל, מה הם אומרים? ידינו לא שפכו את הדם הזה ועינינו לא ראו. שואלת הגמרא, מסכת סוטה, וכי תעלה על דעתך שהזקנים שופכי דמים, אלא אומרת הגמרא, שמה ראינו אותו יוצא ולא נתנו לו מזונות, אז זה כבר נחשב כאילו הם שופכי דמים. הפשט הוא שיש עבירות, עבודה זרה למשל. עבודה זרה יכול להיות גם באדם שכועס, כל הכועס, כאילו עובד עבודה זרה. כל מי שעובד בחול המועד, אומרת הגמרא, כאילו עובד עבודה זרה. פירוש הדבר, שישנם עוונות, שמה שנקרא בקטגוריה כזאת, שכמו שופך דמים, בקטגוריה כזאת שכאילו, אומרת הגמרא, כאילו יש לו גילוי עריות, באים חז"ל ואומרים, באותו רגע שאתה עובר עבירה כזאת, הכפרה זה על ידי נגעים. אז זה לא הכוונה לשפיכות דמים ממש, או הכוונה לגילוי עריות ממש, אלא הכוונה לאביזריו. אומר הרב אלישיב, משמע מדברי הזוהר, שאם הוא היה מתפלל נוח, היה עוצר את המבול. מה הוא אומר לו? היית צריך לומר את זה לפני 121 שנה. למה אז לא אמרת לי עליך לרחם על בריאותיך? ולכן היות ואומר, אתה לא התפללת, לכן היה המבול. אז בעקיפין יש לו אשמה מסוימת בזה שהמבול הגיע. והיות ויש לו אשמה מסוימת בזה שהמבול הגיע, אז הוא צריך כפרה. מה הכפרה שהוא צריך? אומרים חז"ל, מה התיבה? מה הכן מתאר את המצורה? ישנם שני ציפורים, אותו דבר, התיבה תתאר אותך מזה שאתה לא התפללת על דור המבול. אבל היות והמדרש כאן אומר שהמושג הזה של קינים תעשה את התיבה רומז לעניין של כן של ציפורים, אני רוצה לעמוד על דבר שהוא בדרך הרמז כמובן. כולנו יודעים שתחילת התארה של המצורה נעשה על ידי שתי ציפורים. בפרשה שלנו עוסקת התורה בהרחבה בשני סוגי ציפורים. האחד הוא העורב והשני היונה. אלה שני הציפורים, והאמת אם היינו יכולים לדבר כמה שיעורים על העורב והיונה, יש המון חומר מרתק מאוד מסביב העורב והיונה, אבל אנחנו רק נדבר היום על שורה אחת בדברי רש"י לבאר כאן את המעשה הזה של שליחת העורב והיונה. כשאני מתבונן במעשה הזה של שליחת היונה בקינים תעשה את הטובה מלשון שתי ציפורי מצורע, ורואה שהפרשה מסתיימת עם שתי ציפורים, הייתי רוצה לעמוד על רמז נוסף שמופיע כאן בפרשה, שראיתי שכמה מאירים את זה. אומרת התורה, בפרשת השבוע אומרת התורה שהמבול ברגע שהוא ירד, אומרת התורה, כשהוא התחיל לרדת, אומר, נקרא את הפסוק בפנים, וישובו המים מעל הארץ, הלוך ושוב, ויחסרו המים מקצה 150 ומעט יום. כשאתה לוקח את המספר הזה, 50 ומעט יום, כמה זה יוצא באותיות? באותיות יוצא קופנון. אותו דבר כאן, 150 יום, יוצא לך גם כן כאן. כך כתוב בחז"ל, בשעה שהמצרים היו שוחטים 300 ילדים ביום, 150 ילדים בבוקר ו-150 ילדים בערב, כתוב בספרים הקדושים, זהו שנאמר, אל תסתכל בקנקן, אלא במה שיש בו. קנקן, 150 בבוקר, 150 ילדים בערב. אז אתה רואה שגם המים ירדו 150 יום, זה רומז למספר של כאן. ציפור בגימטריה 376. תצרף אליה את ארבעת האותיות, קיבלת 380, והמידה של התיבה עם הארבע אותיות שלה יוצא לך ציפור. והשאלה, מה סובב פה? בתיבה הזאת הכל מסביב לציפורים. מה מונח כאן? מה הסוד הטמון כאן? כדי להבין את היסוד, נתחיל להתבונן במעשה הציפורים, וממנו ניכנס בעזרת השם להבין עבודת השם של כל אחד ואחד מאיתנו. אומרת התורה, ומקץ 40 יום, ויפתח נוח את חלון התיבה אשר עשה, וישלח את העורב, ויצא יצא ושוב, אומרת התורה, ויצא יצא ושוב, עד יבוש את המים מעל הארץ. וישלח את היונה מאיתו, לראות הקלו המים מעל פני האדמה. ולא מצא היונה מנוח לכף רגלה, ותשב אליו אל התיבה,
כמים על פני כל הארץ. וישלח ידו ויקחיה ויביא ויבא אותה אליו אל הטבע. ויחל עוד שבעת ימים אחרים, ויוסף שלח את היונה מן הטבע. ותבוא אליו היונה לעת ערב, והנה עלי זית טרף בפיה, וידע נוח כי קלו המים מעל הארץ. ויחל עוד שבעת ימים אחרים, וישלח את היונה, ולא יספה שוב אליו עוד. אלה הפסוקים שעוסקים בעורב וביונה. לפני שנתחיל, רבותיי, נתחיל ברשותכם בעורב. השאלה הראשונה, למה מכל העופות שישנם בטבע בחר נוח דווקא את העורב? מה יש לעורב שדווקא אותו הוא בחר? הרד"ק אומר שהוא שלח אותו כדי להביא בשר. הוא רצה לדעת האם האדמה יבשה. אם האדמה יבשה אז כבר יש גופות על פני האדמה, גופות של בני אדם, גופות של בהמות גדולות שנשארו במשך השנה הזאת, ואז הם נחתו באיזשהו מקום, אז יגיע העורב כידוע לכולם ויקח ממנו בשר, ואז הוא יראה אם יש לו על הפה בשר, אז הוא הבין שיש כבר, האדמה כבר ירדה, לכן הוא שלח אותו. כך כותב הרד"ק. טוב, נפלא ביותר, אפשר להביא סימוכין לרד"ק מפרקי דרבי אליעזר בפרק כ"ג. שילח את העורב לידע מה בעולם, הלך לו, מצא נבלת אדם בראשי הרים, ישב לו על מאכלו ולא השיב שליחות לשולחיו. עד כאן הדברים שכתובים, לכן הוא שלח את העורב. נפלא. רבותיי, חסרים עופות מומחים יותר גדולים להבאת בשר? יש לך שם נשר, יש לך נץ, יש לך בז, יש לך בעלי חיים הרבה יותר אותנטיים לענייני בשר, יותר מאשר עורב, נכון? אנחנו פה מכירים את העורב, אם יש איזה בעל חיים שנדרס, אתה רואה מיד נוחתים להקה של עורבים ומנקים, כי עד שתגיד לעירייה איתך אישור מהמנכ״ל וזה, אז לוקח להם כמה חודשים. אז העורבים, הקדוש ברוך הוא סידר אותם שמנקים את העניין קצת יותר זריז, כי אין להם מוקד 106, הם באים על המקום, בלי הודעה על המוקד. טוב, אלה הדברים. אז אנחנו רוצים דבר ראשון להבין למה שלחו את העורב. אחרי שאנחנו נבין למה שלחו את העורב ואת היונה, אני רוצה לשאול שאלה, והשאלה הזאת לא מצאתי לה תשובה. שאלתי כמה תלמידי חכמים, וברוך השם השנה יצא ספר חדש של רבי חיים קניבסקי, שליטה, הוציא אותו הגאון רבי שלום מאיר הכהן ולך, שליקט מכל המאמרים של רבי חיים קניבסקי ועשה ספר נפלא, והספר הזה, שם מצאתי את השאלה הזאת ששנים רבות אני מחפש תשובה ולא מצאתי. אז מורנו שר התורה נתן תשובה פרקטית, ואני אומר לכם את השאלה, אם תמצאו איזשהו מקור, איזשהו רעיון, אני אודה לכם מאוד. חז"ל הקדושים בגמרא בסבכים קי"ג עמוד ב' אומרת שהיה נוסע סמוי שהצטרף אל הטבע, הוא לא היה מבפנים, הוא היה מבחוץ. מי קראו לו? אוג מלך הבשן, הנה כולם מכירים את זה, נפלא ביותר. למה הוא לא זרק אותו החוצה? לא יודע, השאיר אותו שם, אוג מלך הבשן. טוב, נפלא ביותר. שואלת הגמרא, איך הוא לא נשרף? הרי המים שירדו מלמעלה הרתיחו אותם בגיהנום, אומרת הגמרא. המים מלמטה יצאו מחמי טבריה, הכל היה רותח, איך הוא לא נשרף? מההבל. אומרת הגמרא, מסביב לתיבה היה מים קרירים, למה אחרת גם הזפת של התיבה היה נמס. נו, נפלא ביותר. אומר הפרקי דרבי אליעזר, פרק כ"ג, אוג מלך הבשן ישב לו על עץ אחד מן הסולמות של התיבה, ונשבע לנוח ולבניו שיהיה להם עבד עולם. מה עשה נוח? נקף חור אחד בתיבה, וימושיט לו מזונו בכל יום. נפלא, עשה חור בתיבה ונתן לו לאכול. רבותיי, כמובן שהדברים האלה צריכים ביור, כי מי שיודע מה הגודל של אוג מלך הבשן ומה שכתוב במסכת סופרים, מה שהוא היה אוכל בארוחה אחת, תפתחו מסכת סופרים, מה היה הריזומה שלו, מה היה המניו שלו, המנה היומית שלו, זה לא נראה לי שהיה בתיבת נוח מספיק אוכל בשביל לתת לאוג, אלא כנראה נתנו לו אנשור, נתנו לו את זה בבקבוקים של אנשור, ומזה הוא אכל, מה שנותנים לזקנים וחולים, כנראה מזה הוא אכל. אחרת אין לי הסבר, חז"ל אומרים שהוא היה אוכל כמה מאות בעלי חיים ביום. נו, בן פורת יוסף, זה נקרא D9 הדבר הזה, בן פורת יוסף. נו, איך אתה יכול לתת לו? אני בכלל לא יודע איך הוא הסתדר שם על התיבה הזאת, ואני גם לא מבין איך הוא שכב שם, איך הוא עמד שם. את הטכניקה אני לא כל כך מבין,
ואני לא מבין איך נתנו לו בכלל להיות שם בתיבה. טוב, כל השאלות האלה נשאיר למועד אחר. נו, השאלה ששאלתי את עצמי, ושאלתי כמה וכמה תלמידי חכמים, וכולם נותרו באפס תשובה, למה אתה צריך לשלוח את העורב ואת היונה? תשאל את אוק, כשאתה נותן לו את הסנדוויץ' בבוקר, תגיד לו, אוק, תגיד רגע, תסתכל למטה, יש מים רטוב או לא? מה הסיפור? מה אתה צריך לשלוח? עורבים, יונים, לשלוח, לחזור, נחזה, יפה, וזה. תגיד לו, אוק, תעשה טובה, תן מבט למטה, רטוב או לא? שאלה מאוד פשוטה. ולא מצאתי אף אחד שעונה על השאלה הזאת. שאלתי, תגיד לי, לא נראה לך תשובה פשוטה? אם הוא לא יענה לך, תסגור את זה, אל תיתן לו אוכל. מה? עד שלא יחוזר עם תשובה, מה אתה משחרר אותו? לא הבנתי למה צריך לשלוח יונים ולסכן אותם, והעורב אומר, אתה מסכן לי את החיים, מה יקרה אם אני אמות? עוג מלך הבשם בן כה בחוץ, תשאל אותו. כותב מרן שר התורה, כך הוא כותב, אין לנו אלא דבריו. אומר מרן שר התורה, אתה יודע למה הוא לא ראה? כי היה הכל מעונן. כך הוא כותב, היה מעונן. נו, נפלא ביותר, תשובה פרקטית. רבותה, אני רוצה לשאול שאלה, אולי זאת לא שאלה. אז תגיד לעוג מלך הבשן, אולי אתה מוכן לשחרר רגע את הרגל שלך עד למטה, תראה בבקשה, תעלה את הנעל, תראה אם זה רטוב הסוליה או לא. מה הבעיה? מעונן? הבנתי. טוב, אולי זה היה על הרי הררת, והרי הררת היה יותר גבוה מעוג מלך הבשן, צריך לחשבן כמה זה הרי הררת וכמה זה הדש, אבל בכל אופן שאלה, הוא לא רואה שישחרר את הרגל למטה, ישחרר, נפלא ביותר. תשאל אותו, תעלה את הנעל, תגיד תראה אם זה רטוב או לא. נדע מה המצב, אם יהיה בוץ, אין בוץ, טוב, בכל אופן, שאלה, אם יש לכם תשובה, למה הוא שם אותו על הפתח של התיבה, ויש לכם תשובה, למה הוא עשה לו חור, מי נתן לו אישור, כל השאלות האלה תגישו באותה מסגרת. טוב, בא אור החיים הקדוש, זכותו תגן עלינו, ואומר, מה פתאום, הוא לא שלח את העורב כדי לראות הקלו המים, יש לך טעות. לא כתוב אצל העורב שהוא שלח אותו לראות הקלו המים. בואו נקרא את הפסוק שוב. וישלח את העורב ויצא יצא ושוב עד יבוש את המים מעל הארץ. לא כתוב. אצל היונה כתוב. וישלח את היונה מאיתו לראות הקלו המים. אצל העורב זה לא כתוב. למה לא כתוב? כי הוא לא שלח את העורב לראות הקלו המים. הוא פשוט זרק את העורב מהטבע. זרק אותו החוצה. למה? כי הגמרא אומרת ששלושה שימשו בטבע. היה אסור לשמש בטבע. ושלושה שימשו. מי הם היו? הכלב, העורב וחם. נו, אז תזרוק את חם החוצה, למה אתה זורק את העורב? התשובה שהוא פחד שרטוב בחוץ עדיין. אולי יש מים 40 סנטימטר, הוא זרוק את הכלב, יש לו פינצ'ר, זה קטן. אם זה קטן, ייפול למטה, ימות במים. אומר, אני צריך לקחת אחריות עליו. ואם חם, זה בן שלי, ואני זרוק אותו למטה, מה יהיה? אז לכן הוא אומר, העורב יכול לעשות עם הכנפיים בינתיים לייבש את המים. אז הוא שלח אותו החוצה, המקסימום יהיה למעלה על הטבע. אבל לא יכול לזרוק את הכלב ואת החם. לכן השאיר אותו. כך אומר האור החיים הקדוש, לא כתוב שהוא שלח אותו לראות, ולכן גם הוא לא שלח את היד להביא אותו פנימה, זרק אותו החוצה ושלום על ישראל. טוב, עם הגמרות זה לא כל כך מסתדר, כי בגמרה כתוב שהוא אמר שהוא חושד אותו על בת זוגו, יש כל מיני דברים בגמרה, נעזוב, הבאנו האור החיים הקדוש. רבותיי, למה הוא שלח את העורב? יש נשר, למנדה אמר שהוא שלח אותו כן לראות הקלו המים, כמו שאומר הפרקי דרבי אליעזר. נו, אז למה הוא שלח את העורב? שישלח את הנשר. למה הוא שולח דווקא אותו? מצאתי בספר מעיין גנים, חלק ד' ורשיס חלק ד' עמוד נ"ח. הוא כותב רעיון נפלא, רבותיי. פרקי דרבי אליעזר בפרק כ"א, כתוב שהעורב היה בעל חסד הראשון בבריאה. מי עשה את החסד הראשון בבריאה מבחינת בעלי החיים? העורב. איפה? תשמעו. קין הרג את הבל. הבל שכב על האדמה, קין ברח. הגיעו אדם וחווה, ורואים את הבן שלהם, הבל, רחמון אליסן, שוכב על הרצפה מת. הם לא ידעו מה עושים. והיו אדם וחווה יושבים ובוכים ומתאבלים עליו, ולא יודעים מה לעשות להבל. שלא היו יודעים שנוהגים בקבורה, הם לא ידעו שפותחים קבר ומכניסים אדם בפנים. בא עורב אחד שמת לו אחד מחבריו, עורב אחד מת לו חבר שלו, כן? לקח אותו, העורב, וקבר אותו. יפה מאוד. אמר אדם הראשון לחווה, כעורב הזה אני עושה. מיד לקח גופו של הבל, חפר בארץ ותמנה. יוצא שמי החבר'ה קדישי הראשון בבריאה? העורב. לכן האוטו של החבר'ה קדישי שחור. בגלל הצבע של העורב, הוא הראשון, לא? אז לכן הראשון גם הצבע מתאים,
ברוך השם, בסייעתא דשמיא. טוב, נפלא ביותר. קבר אותו, נפלא. אומר הספר מעיין גנים, אם העורב הזה הוא הראשון שקבר, אז הוא אמר, הוא עשה את החסד הראשון. אם הוא עשה את החסד הראשון, נשלח אותו גם לעשות את החסד השני. נו, אז למה זה לא עבד? היות והוא שימש בתוך הטבע, ואני מוסיף על דבריו, שידוע לכולם שחטא של עריות יש בתורה משמעות שנקרא בשם חסד הוא, כך אומרת התורה, הוא נקרא חסד. היות והוא עשה מעשה כזה של עבירה, אז הוא כבר, העבירה הזאת כל כך השחירה אותו, וכל כך הכירה אותו, שהוא כבר לא רצה ללכת לעשות עוד מצוות. רצו לזכות אותך במצווה, והוא לא רצה להזכות. ככה אומר הספר מעיין גנים. רציתי להוסיף, מה? תכף אנחנו נראה אכזרי. אנחנו רוצים בעזרת השם ללכת לתשובה נוספת, שאני חושב מעבר למה שהוא אומר, אני רוצה להביא תשובה נפלאה. תשימו לב, לאותו פרקי דרבי אליעזר. אומר המדרש, פרקי דרבי אליעזר פרק כ"א, ומה שילם הקדוש ברוך הוא לעורבים בעולם הזה, ומה שכר נתן להם? כך שואל המדרש, למה צריך לתת להם שכר? בגלל שהוא קבר את החבר שלו? כן, כנראה שכן. כי ממנו למד אדם הראשון לקבור. דיני קבורה, ומי למדנו? מהעורב, הוא הראשון שקבר. מה שילם לו? כשמולידים את בניהם, הם יוצאים מהביצים, מה הם רואים? שכל הגוזלים הם לבנים. ובורחים מפניהם, כי הם חושבים שהם בני נחש. והקדוש ברוך הוא נותן לבניהם מזונם בלא מחסור. באותו רגע שהעורב והעורבת יוצא הפרוח החוצה, הוא רואה שזה לבן, אומר, זה בכלל לא שלנו, זה יכול להיות בנים של חסידה. התיישבנו על ביצים לא שלנו, בוא נברח. והם בורחים משם, לא יכול להיות שאנחנו שנינו שחורים והילדים לבנים, אז הם בורחים משם. משאירים את הגוזלים בלי אוכל. מה עושים הגוזלים? קוראים לקדוש ברוך הוא, אנחנו אומרים את זה כל יום, נכון? בפסוקי דזמרה, ולבני עורב, אשר יקראו, נו נפלא ביותר. מה עושה להם הקדוש ברוך הוא? מספק להם מזונם, כותב רש"י, על ידי מה? על ידי הצועה שלהם, יוצא מזה תולעים, הם אוכלים את זה, וככה הם, על ידי כך הם מתפרנסים. וכאן מופיע עוד קטע, רבותיי, דובור נפלא. ולא עוד, אומר המדרש, יש עוד תשלום, שהם קוראים ליתן מטר על הארץ. מי מבקש מהקדוש ברוך הוא גשם בבעלי החיים? אז כתוב בחז"ל, כתוב שהאיילה היא עושה את זה בחיות, כך כתוב בחז"ל. מי עושה את זה בעופות? העורב, שנאמר, נותן לבהמה לחמה לבני עורב אשר יקראו. מה הם קוראים? ריבונו של עולם, תוריד גשם. שואל הרד"ל, רבי דוד לוריא, שם בפרקי דרבי אליעזר, אומר, מאיפה אתה לוקח את זה? הוא אומר, דרישא דקרא, צריכים לחזור אחורה, זה לא רק אתה קורא לבני עורב. המכסה שמיים באבים, המכין לארץ מטר, המצמיח הרים חציר, נותן לבהמה לחמה. אתה יודע למה? בגלל בני עורב אשר יקראו. צריכים להתחיל מהפסוק קודם, המכסה שמיים באבים, המכין לארץ מטר. למה? כי בני עורב קוראים. יוצא, אומר המדרש, מי הנציג של הגשם אצל העופות? העורב הוא הנציג של הגשם. אז חשבתי לעצמי, אם הוא נציג של הגשם, אתה יכול להבין למה שלחו אותו לראות אם נגמר הגשם. למה? כי הוא הנציג של הגשם אצל העופות. אולי זאת הסיבה שהוא בחר בעורב לשלוח אותו יותר מכל בעל החיים אחר, כי הוא המייצג את העניין של הגשם. לכן הוא שלח אותו. אם הדברים נכונים, יש לנו כאן פירוש נוסף למה שלחו את העורב. טוב, רבותיי, אנחנו רוצים ללכת אל היונה בסייעתא דשמיא. היונה, כאשר העורב חזר, ונוח לא רצה להכניס אותו, שהוא לא חזר, על פי דרבי אליעזר מצא גופה של אדם והתיישב עליה והוא לא חזר. אני רוצה ברשותכם לעמוד על דברי הפסוקים אצל היונה. אומרת התורה, ולא מצא היונה מנוח לכף רגלה ותשב אליו אל התיבה, כי מים אפני כל הארץ. משמע, כי אם האדמה הייתה יבשה, אז מה היה קורה? היונה לא הייתה חוזרת, זה מה שכתוב. ותשב אליו אל התיבה, למה? כי מים על פני כל הארץ. ואם היה הכל יבש, אז מה היה קורה? היא לא הייתה חוזרת. אומרים חז"ל במדרש, ולא מצא יונה המנוח לכף רגלה. רבי יהודה בשם רבי נחמן, ורבי יהודה ברבי נחמן בשם רבי שמעון אמר, אילו מצא יונה מנוח, לא הייתה חוזרת. אם אתה רואה שהיא חזרה, סימן שמה? שעדיין יש מים. וכך כותב רש"י, שלחה ללכת לדרגה, ובזו יראה אם קלו המים, שאם תמצא מנוח לא תשוב. ככה מעתיק רש"י. רבותיי, פלאי פלאות הרש"י הזה, באמת. היונה הזאת שהוא שלח, היה זכר או נקבה?
אומר רש"י, זכר היה. נפלא. אז יש לו בת זוג בטבע, לא? אז למה הוא לא חוזר? למה הוא לא חוזר? אומר רש"י, אומרים חז"ל במדרש, ולא מצא יונה מנוח, כי אם הייתה יוצאת מוצאת מנוח, היא לא הייתה חוזרת. למה שלא תחזור? יש לה בת זוג בתוך התיבה. כי זה מה שנקרא לחיות כמו זוג יונים, שהיא בתוך התיבה והוא מסתובב בעולם? איפה הזוג יונים? לא הבנתי. לא הייתה חוזרת, למה לא הייתה חוזרת? יש לה אישה, יש לו אישה, בת זוג יש לו בתוך התיבה. בא הרוקח, אומר דבר חידוש, רוקח, הבלזר מגרמייזה. אומר הרוקח, הוא שלח אותם זוג, לא אחד. כך הוא כותב. גם את העורב בזוג וגם את היונה בזוג, למרות שלכאורה זה נגד גמרא, אבל יש לנו רב אליעזר מגרמייזה שנאמר וישלח את העורב, העורב ובת זוגו, וישלח את היונה, את היונה ובת זוגו. פירוש דבר את זה בא לרבות, כמו כבד את אביך ואת אמך, בא לרבות. אז לכן הוא אומר, הוא שלח, כתוב וישלח, למה כתוב את העורב? וישלח העורב, וישלח היונה, למה כתוב את? סימן ששלח אותם זוגי. אם שלח אותם זוגי, אז זה לא פלא, למה הוא לא החזר? אם אשתו בחוץ, מה הוא צריך לחזור? מה זה מעניין אותו? מה נעשה שם בפנים? טוב, עד כאן. אבל ניקח את השיטה של רש"י, שרש"י אומר שהוא שלח רק את הזכר, והזכר חזר בחזרה, לא מצא מנוח, ולכן חזר בחזרה. נפלא. אומרת התורה, בפעם השנייה שהוא יצא אחרי שבוע, מה קרה? אומרת התורה, ויחל עוד שבעת ימים אחרים, ויוסף שלח את היונה מן התיבה, ותבוא אליו היונה לעת ערב, ויניע לזית טרף בפיה, וידע נוח כי קל לו המים על הארץ. רבותיי, הפסוק הזה סותר את רש"י ואת חז"ל. מה אמרת? שאם המים היו יבשים, היא לא הייתה חוזרת. אתה רואה שהיא חוזרת, הביאה זיתים. אמרת שהיא לא הייתה חוזרת, בשביל מה היא חזרה? אז ידע נוח כי קלו המים. בשביל מה הוא ידע קלו המים? אמרת שאם היא לא חוזרת אני יודע שקלו המים, וכאן אתה אומר היות והיא חזרה עם זית סימן שקלו המים. אמרת שאם היה קלו המים היא לא הייתה חוזרת. שאלה נוספת, בפעם הראשונה שהיונה חוזרת בחזרה נוח מושיט לה את היד, כך אומרת התורה, וישלח ידו ויקחיה ויבא אותה בלב אל הטבע. מה כל כך דחוף? היא לא יודעת את המסלול. היא עשתה את כל המסלול בחוץ, מהקטע הזה של המטר של היד שלך, זה מה שיעזור לה, תכניס את היד פנימה, תאמין לי, תנחת, יודעת תנחות יותר טוב על החלון מאשר על היד שלך. מה אתה צריך להושיט לה את היד? ואם בלי זה היא לא יודעת לנחות, אז למה שהגיעה עם עלי זית טרף בפיה ובקושי נושמת? כי יש לה עלי זית בתוך הפה, שם אתה לא מושיט את היד שתהיה לה נחיתה רכה יותר. אם אתה יודע שברוך השם היא הצליחה לעבור את המסלול, אם עלי זית הושיטה את היד, כאן הוא לא מושיט את היד, מה מונח כאן? אז דבר ראשון צריך לדעת, שנוח הושיט את היד, כותב אור החיים הקדוש, כי ראתה שהיא, הוא ראה שהיא עייפה. למה? אם יום שלם היא לא מצאה מנוח לכף רגלה, כי אם הייתה מוצאת מנוח לכף רגלה, מה היה קורה? הייתה נשארת בחוץ. אם היא חזרה סימן שמה? שכל היום היא הסתובבה ולא מצא מנוח. אם כל היום היא הסתובבה ולא מצא מנוח, אז היא צריכה עזרה כדי שיכניסו אותה. אז הוא ריחם עליה והכניס אותה. אבל בפעם השנייה שהוא חזר עם עלי זית טרף בפיה, סימן שיש עצים. אם יש עצים, סימן שהיא עשתה חניית ביניים על איזה עץ. זאת אומרת, אם עשתה חניית ביניים, שתסתדר לבד, שתנחת לבד, היא כבר לא עייפה, כי היא חנתה בחניית ביניים ולא עשה טיסה ישירה. טוב, עד כאן ההבדל שמביא אור החיים הקדוש באופן נפלא. אנחנו רק רוצים לנסות להבין. היא חוזרת בחזרה עם עלי זית ואז הוא ידע שקלו המים. בשביל מה אתה צריך לדעת אם קלו המים דרך עלי זית? יש תשובה יותר פשוטה, אל תחזרי. אל תחזרי, אין לך דבר יותר פשוט מזה. אם את לא חוזרת, אני יודע שקלו המים מעל פני הארץ. באה גמרס, עירובין י"ח, גמרס סנהדרין, עומר אבירמיה ברבי אליעזר, מביא איזה רש"י במקום. מהי דכתי והנה עלי זית טרף בפיה. אמרה יונה לפני הקדוש ברוך הוא ריבונו של עולם, יהיו מזונותיי מרורים כזית ומסורים בידיך, ועל יהיו מתוקים כדבש ותלויים בידי בשר ודם. כתיב הכה עלי זית טרף בפיה, וכתיב אתה מטריפני לחם חוקי. עד כאן הדברים שכתוב בחז"ל בגמרא במסכת עירובין דף י"ח. יוצא שבשביל מה היא חזרה על פי מה שרש"י אומר? אם היא לא הייתה חוזרת הוא כבר ידע שקלו המים על פני כל הארץ. אז בשביל מה הוא חזר? מה התשובה? אתה יודע למה הוא חזר? כדי להביא לו עלי זית. ומה להגיד לו?
נוח, תדע לך, מוטב לאכול זיתים מאשר לאכול אצלך זרעונים. כמה טוב היה אצלך, קיבלנו כל יום קרנצ'ים עם חלב, אבל תאמין, יותר טוב לאכול עלים של זית בחוץ, יותר טוב, נפלא ביותר, מצוין. רבותיי, אני רוצה לשאול את הציבור היקר היושב כאן, יש לך כפוי טובה יותר גדול מהיונה הזאת? יש לך כפוי טובה? בא אליך בן אדם אומר, תשמע, אני תקוע בלי דירה, אני צריך להיכנס לדירה שלי בעוד 7 חודשים, אתה מוכן לאחסן אותי אצלך בבית? אין לי כסף לזכור. אומר, בכבוד, בבקשה, כנס הביתה, בסייעתא דשמיא, כנס, יש לך פה חדר גדול, 25 מטר, עם מקלחון ושירותים, אורך השם, יש לך גם זה קטן, מקרר קטן, נפלא ביותר, תשב פה, תשאי, מפתח של הדירה, כנס פלא שאתה רוצה, הכל, מביא לך אוכל, כל יום שם לך ליד הדלת, שם לך ארוחת בוקר על מגש, הכל נפלא. נגמרת השנה, הבחור הולך הביתה, עומד ליד הדלת עם המזוודה, עם הגלגליות, אומר לבעל הבית, בבקשה, אדוני יקר, נותן לך עלי זית. אומר, מה זה? זה אומר, תדע לך, עדיף לאכול עלים של זיתים ברחוב יותר טוב מאשר לאכול אצלך במסגן. עדיף לישון בגן העירוני מאשר אצלך אצל המנח. בן פורת יוסף, חוצפן שכמותך. זה הכרת הטוב? בשביל זה חזרת לטבע? עדיף לא היית חוזר. עדיף לא היית חוזר. אז תישאר בחוץ, אל תגיד לו תודה, תישאר בחוץ. חוזר לנוח, איך אומרים? סתירה אין דפונה מרן, ישר בפרצוף. יותר טוב לאכול זיתים בחוץ מאשר לאכול אצלך זרעונים. ככה זה יונה? כנסת ישראל עם שאלה ליונה ככה מדברת? זה יפה דבר כזה? לכאורה פלא מופלא. באים חז"ל ואומרים, לא, זה לא בדיוק ככה. היונה יש לה שיר, היא שרה כל יום, זה השיר שלה. בטח הציבור פה אומר פרקי שירה, לא? מה כתוב בפרקי שירה? מה השיר של היונה? כסוס אגור כן אצפצף, אומרת היונה, פסוק בספר ישעיהו בפרק ל"ח. אהגה כיונה, דלו עיניי למרום, השם אשקה לי ערבני. אומרת היונה, לפני הקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, יהיו מזונותיי מרורים כזית מידיך, ואל יהיו מתוקים כדבש על ידי בשר ודם. אז זה לא רק שהיא אומרת את זה לנוח, מהיום שנבראו העופות, מה השיר של היונה? אומרת היונה, כסוס אגור כן אצפצף, אהגה כיונה, דלו עיניי למרום, השם אשקה לי ערבני. אומרת יונה, ריבונו של עולם, יהיו מזונותיי מרורים מזית מידיך, ואל יהיו מתוקים כדבש על ידי בשר ודם. פירוש הדבר שזה לא היונה הראשונה שפעם ראשונה אמרה את המשפט הזה. היא חזרה בחזרה לתיבה כדי להגיד לנוח, תשמע, אני רוצה לתת לך את הבלדה, יש לי שיר שאני שרה כל יום, אני רוצה לתת לך הדרן. הדרן, מותר לי להשאיר לך את השיר שלי, מילים ולחן, יונה, אני הלחנתי את השיר, בבקשה, בוא תשמע את השיר שלי, דלו אליי למרום, יהיו מזונותיי, שיר מאוד יפה, נפלא של היונה. טוב, רבותיי, אני רוצה להבין מה השיר שלה, ולמה המבול נגמר בשיר הזה של היונה. אתה רואה שהטבע היא בגודל של ציפור, צריכים לעשות קינים, המים בגובה 150 כמו ציפורים, הכל סובב פה מסביב ציפורים, והסיום של היונה, הסיום של תיבת נוח, נגמר בשירה של היונה. רוצים להבין מה מונח כאן. כדי להבין מה מונח כאן, דבר ראשון צריך לדעת מאיפה הביאה את העלי זית הזה. אז חז"ל מביאים כמה וכמה דעות, הרמב"ן מרחיב בזה מאוד, תסתכלו ברמב"ן. דעה אחת, אומרים חז"ל במדרש, משיבושין שבארץ ישראל, משבשושין שבארץ ישראל, נשמט ענף אחד מארץ ישראל וצף על פני המים וימצא אותו. רב לוי אמר, מהר המשחה הביאה אותו, הר הזיתים מה שנקרא. אומרת הגמרא, מה זאת אומרת? מאיפה היה שם העצים? דלא תפח ארה דישראל במבולה. לא ירד גשם במבול בארץ ישראל. והוא שהקדוש ברוך הוא אומר ליחזקאל, ארץ לא מטוהרה היא ולא גושמה ביום זעם, לא ירד גשם. כל המפרשים שואלים, אם לא ירד גשם, אז מה הראיה שקלו המים על פני כל הארץ? אם לא ירד גשם, אז הפעם לא היה שם רטוב, אז מה אתה מביא מארץ ישראל? אז הרמב"ן אומר שמים היה, גשם לא ירד, אבל מים הגיעו, כי כל העולם היה מלא מים, אז זה שטף גם את ארץ ישראל. רב ביבי אמר, נפתחו לה שערי גן עדן, והביאה אותו, אמר רב אבהו, אילו מגן עדן הביאה אותו? למה לא הביאה קינמון או פלסמן? למה לא הביאה מנגו, פפאיה?
חסר מילים? מה אתה מביא לי זיתים? אם אתה אומר הביא מהר הזיתים, אין שם רק זיתים. אבל אם אתה אומר הייתה בגן עדן, חסר שם דברים טובים, תביא קיבי, אני יודע, יש שם מאכלים לא רעים, תביא אחר זה, תמר מג'ול, גדולים כאלה, תביא משהו, מה אתה מביא לי שם? תביא דברים רציניים, טוב, עד כאן הדברים. אומר המדרש, עכשיו אתה מבין למה הוא הביא זית? הוא היה בגן עדן, ועם כל זה שהוא היה בגן עדן, הוא לא הביא משום עץ אחר. מה הוא הביא? זית, למה? להגיד לנוח, מותר, עדיף לי, אכלתי להביא לך תמר של מג'ול. לא, לא, כי מג'ול זה מתוק. אני מעדיפה לאכול זיתים עלים של הזית, לא הזית, עלים של זית, מרים מידו של הקדוש ברוך הוא, ולא מהידיים שלך. טוב, כדי להבין את הדברים, עוד שורה אחת במדרש, ונתחיל לרדת לעומק הדברים. אומר המדרש, פרשת השבוע, פרק למד דלת. השם צדיק יבחן, זה נוח, שנאמר צא מן התיבה. שהקדוש ברוך הוא אמר לנוח צא מן התיבה, הוא העמיד אותו במבחן. אומר המדרש רבה, כתיב, לכל זמן ועת לכל חפץ תחת השמיים. זמן היה לנוח להיכנס לתיבה, שנאמר בוא אתה וכל ביתך אל התיבה, וזמן היה לנוח שיצא ממנה, שנאמר צא מן התיבה. משל לפרנס שיצא מן המקום. משל לפרנס, הכוונה היה נגיד ראש עיר, נצא לחופש, והושיב אחר תחתיו, מילה ממלא מקום ראש העיר. כיוון שבא, הוא חזר ראש העיר למקומו, אמר לו לממלא מקום, צא ממקומך, אתה משוחרר, לך הביתה. אומר העץ יוסף בשם נזר הקודש, אין זה יציאת מקום ממש, אלא שיצא ממדרגת הנהגתו, נוח יצא מהנהגה שלו, צא מן התיבה, שהגיע עתה העת שהקדוש ברוך הוא ישוב למלות הארץ ולפרנס אותה. עד עכשיו מי פרנס את העולם? מי פרנס אותו? נוח. נתן אוכל לאריות, נתן אוכל לנמרים, נתן לזה, איך אומר שם בנוח לאברהם אבינו? לא ראינו שינה לעינינו, שנה שלמה. אז מי פרנס את העולם? נוח. עכשיו בא הקדוש ברוך הוא חזרה, כולם יוצאים החוצה. אין לנוח יותר תפקיד לפרנס את הטיגריסים ואת האריות ואת כל היקום כולו. אומרים חזל, אם ככה, אמר לו הקדוש ברוך הוא, צא מן התיבה. בהכרח היה, אומר המדרש, אומר המפרש עץ יוסף, לסלק את נוח ולקחת מידו מפתח הפרנסה. אמר לו, בבקשה, צא מן התיבה, תחזיר את המפתחות, אתה משוחרר מהעבודה שלך, לך לחיים טובים על שלום. לכן אמר לו, צא מהנהגות פרנסת בעלי החיים שבתיבה, כי אני בעצמי חוזר למקומי לפרנס העולם. אמר הקדוש ברוך הוא, היית שנה, עכשיו אני חוזר לפרנס, נפלא ביותר. אומר המדרש, השם צדיק יבחן, זה היה המבחן שהקדוש ברוך הוא יעשה לנוח, איך הוא יוצא מן התיבה. למה? הוא אומר לו, עד עכשיו היית פה בעל הבית בתוך התיבה, היה לך עולם קטן, אתה נתת אוכל לכל העולם, כולם ראו אותך על הבוקר, אמרו, או, נוח, הגיע, יש אוכל ברוך השם, חגיגה. עכשיו אתה הולך הביתה, נגמר התפקיד שלך, לך ללמוד, הכל בסדר גמור, אני חזרתי לתפקיד. זאת אומרת שזה היה הניסיון שלו. אם ככה יש באמירה הזאת של היונה, הקדמה לסיום תפקידו של נוח. אומרת לו היונה, אני חוזרת עם מלא זית לומר לך, כי עד עכשיו קיבלתי ממך את האוכל, אתה היית בעל הבית של האוכל. כל בוקר ידעתי שנוח מגיע, יש אוכל. עכשיו היא אומרת לו, אני חוזרת בחזרה לאכול זיתים, אתה יודע מאיפה? מידו של הקדוש ברוך הוא, כי התפקיד שלך עומד להסתיים. רבותיי, אם אלה הדברים, אני רוצה ברשותכם לעמוד על דבר נפלא. ישנה גמרא במסכת יומא בדף ע"ו. אומרת הגמרא, שאלו תלמידיו של רבי שמעון בר יוחאי, את רבי שמעון בר יוחאי, מפני מה לא ירד להם מן לישראל? אלא פעם אחת בשנה, פעם אחת ביום. למה לא ירד להם המן פעם אחת בשנה, במקום שירד כל יום? אמר להם, אמשול לכם משל למה הדבר דומה? למלך בשר ודם שיש לו בן אחד, פסק לו מזונותיו פעם אחת בשנה, ולא היה מקביל פני אביו אלא פעם אחת בשנה. עמד ופסק מזונותיו בכל יום, והיה מקבל פני אביו בכל יום. שמעתם מה כתוב כאן? אומר רבי שמעון בר יוחאי, למלך יש בן, נסיך, והבן הזה היה מקבל אוכל פעם בשנה, היה מגיע מראשון לראשון, אומר אדוני המלך,
תן לי בבקשה את התלושים, והכל בסדר גמור. אף ישראל, מי שיש לו ארבעה וחמישה בנים, היה דואג ואומר, שמה לא ירד מן למחר. אני לא יודע מדוע רבי שמעון בר יוחאי כל כך מצמצם, ארבעה וחמישה בנים. כל אישה בדור המדבר, בארץ מצרים, כמה ילדה? שישה בקרס אחד, 30 שנות פוריות, כמה נתן לך? 180 ילדים, בית ספר תקני של החינוך עצמאי, ברוך השם, 8 כיתות תקניות, ברוך השם, נו, אז מה אתה צריך הבן אחד? יש לך 180 ילדים רק שלך, תהיה לך פעם אחת, המן לא נוחת, יש תקלה בנחיתה, מה אתה עושה? 180, יש לך ילד אחד, אתה דוחף לו מוצץ, לשני אתה אומר, תמצוץ אצבע עד שיגיע השוקו, מה אתה עושה אם יש לך 180 כאלה, מה אתה עושה? אז מה אתה עושה? אומר רבי שמעון בר יוחאי כל הלילה, ריבונו של עולם, שלא יהיה בעיות, שירד המן, שלא יהיה באג במערכת, שהכל ינחת בזמן. אז כל הלילה, מגיע ארבע, אתה מתחיל לשמוע צפצופים של ציפורים, אתה פותח כבר את הבילון, אומר, נחת המן או לא? לא, עוד לא נחת. מתי זה מגיע? תכף דודי מתעורר, הבטחתי לו בבוקר. נו, מה אתה עושה? אז כל הלילה אתה קשור לקדוש ברוך הוא. רבותיי, אתם יודעים על מה מדובר? על דור המדבר. דור המדבר, שמתלכלך החליפה, מה היו עושים? שמים אותו בחוץ, ובא ענן וגייס לו את החליפה, נפלא ביותר, נו, שמעתם? אז דור המדבר, שמתלכלך החליפה, שמת, הבן שלך פלט עליך, ויש לך ברוך השם מלא לכלוך, מה אתה עושה? אתה לוקח פתק, עם מהדק, כותב למטה, ברקוביץ' יהושע, תולה את זה על קולה בחוץ, מחר בבוקר קיבלת אותו מניקוי קשת עם ניילון, חדש, ברוך השם, העננים היו עושים גאות, לא היה להם לכל אחד 18 חליפות, פעלה להם חליפה אחת במדבר, כל אחד מה שיוציא אותו ממצרים, לא היה סניף של בגיר שם במדבר, אז לא קנו חליפות, גם לא קובעים, הכל גדל איתם ביחד בסייעתא דשמיא, נו, אז אם מתלכלך, אתה עכשיו מתלכלך, מה אתה עושה? אתה מחליף, יש לך ברוך השם, ארבע לשבת, ארבע ליום חול, ושתיים לרזרבה לפרב ויש לך, ברוך השם, פעם לא היה דברים כאלה, נו, אז מה עושה? יש עננים. אז אם יש לך עננים שאתה רואה אותם כל יום, אתה צריך עוד קשר עם הקדוש ברוך הוא? כן, ודאי שכן. אומר לנו רבי שמעון בר יוחאי, אם היה יורד לך פעם בחודש, לא היית יודע מה הקדוש ברוך הוא בכלל. אז מה קורה? אתה צריך כל יום ללכת לקדוש ברוך הוא. בגמרא סנהדרין ק"ח. תנו רבונון, לא נתגאו דור המבול, אלא בשביל תויבו שהשפיע עליהם על הקדוש ברוך הוא. שמעתם? אתה יודע למה דור המבול? הלכו וחטאו בכל כך הרבה חטאים, אתה יודע למה? בשביל תויבו שהשפיע עליהם הקדוש ברוך הוא, מה כתיב בהם? בתיהם שלום מפחד ולא שבת אלוהה עליהם, חיו בשלווה ולא פחדו משום דבר, יבלו ימיהם בטוב ושנותיהם בנעימים, וברגע שאול יחטו, מה זה? אף אחד לא היה חולה, כולם בריאים ברוך השם, סייעתא דשמיא, עד איזה גיל? 850, 870, 900, 930, ברוך השם, כל אחד בגיל שלו, איך הם מתו? איך הם מתו? אפצ'י אחד, עשו אפצ'י, עד שהביאו טישו, והוא זיכרונו לברכה. לא בית חולים, חמישה חודשים, לעבור שם זה, כל אחד, באים, מותחים אותך, לא, הלכו לישון על המיטה, קראו קריאת שמע, עשו אפצ'י, מתו, ברוך השם, שום דאגות, היום יש לך כאבי בטן, מה אתה עושה? רגע, מה יש לי שם? מה לוחץ? מה זה יכול להיות? מה זה התוצפתן, הקורקבן, מי יודע מה גודל לי שם ומה זה, איך זה מתפתח? מה קרה? שום דאגות לא היה להם, אור השם, הכל בסדר. אף אחד לא היה מכשירי שמיעה, אף אחד לא היה משקפיים. כולם ראו, כולם שמעו, כולם הלכו, הכל בסדר גמור. אין להם שום פחד, לא, הכל שלווה. והיא אומרת הגמרא, גרמה להם, שאמרו לה, כל סור ממנו ודעת רכיך לא חפצנו. מה שדי כי נעבדנו. ומה נועיל כנפגע בו, שמה צריך להתפלל אליו, מה צריך להתפלל, לא חסר לי כלום ברוך השם, בריא ברוך השם, אין מחלות, אין קופת חולים, אין שום דבר, ברוך השם לא צריך לעשות בדיקה, הכל בסדר גמור, סייעתא דשמיא, מה צריך את הקדוש ברוך הוא, מה הדבר שצריכים אותו? אחד, אומר המדרש, אומרת הגמרא, כלום אנו צריכים לו? של דבר אחד, לטיפה של גשמים, גשם אנחנו צריכים, מה הזכרנו בשבוע שעבר, איזה מפתח בידיים שלו, גשם, יופי גשם, אנחנו גם לא צריכים גשם. למה? יורד גשם אחד ל-40 שנה, נותן גשם לשנה אחת, נותן אוכל ל-40 שנה. ויש לנו נהרות, ויש לנו מעיינות. אם לא ירד גשם, נמשוך צינור, נשקה. אומר הקדוש ברוך הוא, בטובה שהשפעתי לכם, באתם מכיסים אותי?
נתתי לכם גשם שנותן פעם אחת ואוכל 40 שנה. נתתי לכם את כל השפע הזה, בזה אתם מכניסים אותי? בא אני דן אתכם. על זה תקבלו את המכה. על מה תקבלו את המכה? פירוש דבר, נתתי לכם שפע שפעם אחת נתן יבוא ל-40 שנה. עכשיו אני אתן לכם, אתם לא רציתם להיות מחוברים דרך הגשם, מה יהיה עכשיו התוצאה? אתן לכם מבול ו-40 יום. 40 יום עם מבול, זה התקנה שתקבלו, במקום זה שבמקום להתפלל עליו להיות קשור איתי. רבותיי, אם אלה הדברים, אני רוצה לומר יסוד אחד ברשותכם, ובזה הגענו לקו הסיום. אני רוצה לשאול שאלה, אתם לא צריכים לעלות לי תשובה, אני יודע, מי שתוקף בעניין של מספר 1 ילחץ על 1, מי שתומר בעניין של 2 ילחץ על 2, אני אקבל כבר את התוצאות עוד כמה דקות. רבותיי, אני רוצה לתאר לכם שני אנשים, ותגידו לי מה אתם מעדיפים. אדם מספר 1, מרוויח 25,000 שקלים כל חודש, נטו. נטו, נכנס בחשבון 25,000 שקל, נטו. אחרי מס הכנסה, ביטוח לאומי, הכוח לקשיש, הכוח לבשיש, קרן מקפת, קרן... זה מה שאתה רוצה, הוא עבר ביטוח כזה, סיעודי, וביטוח מורכב, וניתוחים בחול, וניתוחים וכו, ובחירת רופא פרטי ורופא כללי, הכל ירד, ברוך השם, נטו, אחרי כל הקרנות וכל המסתעפים. ברוך השם, גם הוועד בית, נשאר לך 25,000 שקל נטו בחשבון. אוטו לא עולה, אתה מקבל מהחברה, אתה מקבל רכב עם דלקן. אתה רק שם אותו ליד המכונה, הוא מזהה את הרכב, הוא מתמלא לבד, והכל, אין לך בעיה לא של ביטוח ולא של כזה, הכל בסדר גמור. כל 3 שנים אתה ניגש לליסינג, אומר לו, קח את זה, תביא לי עגלה חדשה, והכל בסדר, תמיד לפני פסח, אתה מחליף שלא צריך לנקות, חסכת 70 שקל, וזהו, הכל בסדר גמור, פיין. ברוך השם, יש לו, ברוך השם, התחתן בסייעתא דשמיא, יש לו, נולדו לו 8 ילדים בסייעתא דשמיא, בחרתי זה, כי אנחנו כבר מתקרבים לחנוכה. נו, בסייעתא דשמיא, יש לו 8 ילדים, כולם נרות חנוכה. כל אחד מאיר משהו מיוחד, שמן זית בחותמו של כהן גדול. במפורט יוסף, לומדים בבית ספר, פרחים אחד יותר מהשני. אתה בא לאסיפת הורים, אתה נכנס למורה, אומר, אדון לוי, אתה יכול ללכת הביתה, אין לי מה להגיד לך. הלוואי, כל הילדים בדור ככה. שלום. נפלא ביותר, עולה לכיתה הבאה, אדון לוי, ואיך הביתה? חבל על הזמן, הכל בסדר גמור. אתה הולך, הכל באדון לוי, הכל בסדר, לך הביתה. יופי. איזה ילדים. בומבוניירות, אחד אחד, ישיבות. רק הילד והאיש, כולם קופצים עליו. זה הבא, הישיבה הכי טובה, כולם קופצים עליו. ישיבה גדולה, למען דחר שמי, אחד אחר, שידוחים. בגיל 21, הוצאת אותם לשידוחים, 21 בשבוע, בחור מאורס, כבר במפורט יוסף. והצד השני זה איזה טייקון מבית וגן שנותן דירה של 4 חדרים במדרגות בית וגן עם הפנים לכיוון הרי אדום. במפורט יוסף, משהו בומבסטי וגם מחזיק אותך על חשבונו כמה שנים. בסייעתא דשמיא, ברוך השם, ככה נחטפים אחד אחד. הבריאות שלך, ברוך השם, הולך לקופת חולים, קיבלת דף, הכל באמצע, כמו סרגל, ברוך השם. שום דבר לא זז, לא ימינה, לא שמאלה, לא הסוכר, לא המלח, לא הקלציום, לא הכל השמן, הכל עובד נפלא, ברוך השם. ברוך השם, הבריאות איתנה, המחיה, מה יכול לסדר לו? במפורט, לפי התוכנית, אתה לא מת לפי גיל 120. אתה נראה לי, עד הרגע האחרון לא עוזב פה, לפי התוכנית. יש עוד אחד, זה אפשרות מספר 1, תזכרו אותה. אפשרות מספר 2, בן אדם שמרוויח 8,000 שקל. 5,000 שקל יורד רק למשכנתא. נשאר לו 3,000 לשלם כל מה שצריך מסביב. מה אתה יכול לשלם? ארנונה, מים, חשמל, מה יש לך עוד? גז. וגמרת את הסיפור, קופת חולים, ונגמר הכסף. מה אתה אוכל? ברוך השם, יש בעיר הרבה אולמות שמחות. אתה לוקח את כולם לארוחת ערב, ערב אחד בכתר הרימון, ערב אחד באחוזת וקשל, ערב אחד למטה באחוזה מלמטה, אחד באחוזה מלמעלה, ברוך השם, יש לך אם אתה רוצה, אתה עולה בארמונות חן, יש 6, 7, 8 אולמות, אתה יכול לפזר את כל המשפחה, כל 2 באולם אחר, והכל ברוך השם, ככה כל ערב אוכל, ובימים שאין חתונות, יש ברוך השם בבוקר בריתות, פדיון הבן, בר מצוות ברוך השם, בלי תזמורת יותר שקט, פחות רועש, ברוך השם, כל ערב המשפחה יוצאת, כל ערב לארוחת ערב אצל משפחה אחרת, מסמכים את החתן והכלה, והולכים הביתה עם סנדוויצ'ים לארוחת בוקר, מה רע? ברוך השם, הם זוכרים את החתונה במשך כמה ימים בסייעתא דשמיא. נו, ברוך השם, הבדיקות שלו, השם ירחם, שום דבר לא בקו, הכל עובר לצד השני. הכל ברוך השם אוכל רק בחתונות, מה יש לאכול בחתונות? רק ברוך השם דברים שמצמיחים את החזית, מה שנקרא. ברוך השם, נו.
אז כל הבדיקות עוברים לצד השני, וכמובן הוא כבר מתחיל לסחוב משהו, שידוחים, מה דחר שמי, הבן שלו בן 21, אף אחד לא מתקשר בכלל, הוא כבר שנתיים בחוץ, מי צריך אותו, מי מדבר איתו, מה אתה אומר? הם כל ערב חתונה אחרת, זה משפחה מיוחדת מאוד, מי צריך אותה? אתה בא לאסיפת הורים, אומר לך המורה, תשמע, תחכה לסוף, אומר למה, אומר, יכול להיות שהשיחה תהיה עד הבוקר, נו, בסייעת הדשמיה, נו, ברוך השם, נתתי לכם תיאור, נתתי לכם, זה הקש מספר 2. בבקשה, מה אתם בוחרים? מה אתם בוחרים? אפשרות אחת, אני חוזר, 25 נטו, 8 ילדים, נרות חנוכה, ברוך השם, מתחתנים בגיל 21 בשבוע. האופציה השנייה, ילדים כולם, ברוך השם, עם בעיות, כל אחד עם ריטלין, ברוך השם, ברוך השם, הכל בסדר, כולם חולים, ויש בעיות מכאן, מכף רגל ועד ראש. מה אתם בוחרים? איזה אופציה? תלחצו. נו, לפי השקט שיש פה, נראה לי שבחרתם כולם בשתיים, פה אחד. טוב. רבותיי, אני רוצה לומר יסוד נפלא, ותראו כמה הדבר נורא. באים חז"ל ואומרים לנו, אתה יודע מה קרה בדור המבול? מה קרה בדור המבול? אומרים חז"ל, אתה יודע מה קרה בדור המבול? נקרא את הפסוק. לא נתגאו דור המבול אלא בשביל טובה שהשפיע עליהם הקדוש ברוך הוא. היה להם משכורת של 25,000 שקל, והיה להם רכב עם דלקן, וילדים בריאים, והכל היה בסדר. וברוך השם, משכורת זרמה, והבריאות הייתה, ושידוכים הלכו, וילדים נולדו, ויום אחרי הלידה כולם הלכו לבית ספר. הכל היה בסדר גמור. אז מה קרה כתוצאה מזה? ויאמרו לקל סור ממנו, ודעת רכך לא חפצנו. רבו שלם, אני לא צריך אותך. למה אתה לא צריך אותי? יש לי הכל, ברוך השם. וישמן ישורון ויבעת. אבל כאן זה לא ישורון, כאן זה גויים. רבותיי, מה קורה לבן אדם שלא הכל בסדר, שהמשכורת הוא לא גומר את החודש, והבריאות היא לא 100%, והילדים לא 100%? מה הוא עושה? כל טלפון שמתקשר אליו, הוא נכנס לחרדות. מי זה? מהבנק? לא, לא מהבנק, מהבית ספר. הכל חסוי, הוא לא יודע מה זה. הוא מרים את הכל, מה שנקרא, בכל דמומו דקו אישומה. הלו, הלו. מה? הוא לא יודע. מהבית ספר כי זרקו את הבן שלו, מהישיבה כי זרקו את הבן שלו, התפוצץ הצינור מהוועד בית, הוא לא יודע מי זה, זה מהבנק, יש שיקולים, הוא לא יודע. כל טלפון שהוא מרים, מה אומר? שיר המעלות, אשא עיני להרים, מאין יבוא עזרי, עזרי מעם השם עושה שמיים וארץ, אל ייתן לרמות רגליך. למה? כי שום דבר לא הולך. אז עם מי אתה מחובר? עם מי אתה מחובר? עם הבורא עולם. באה יונה לנוח ואומרת לו, נוח, בוא נסיים את התיבה. אתה יודע למה נכנסנו כולנו לכאן? אתה יודע למה כולנו נמצאים פה, כל היקום? בגלל סיבה אחת. למה? כי היה הכל טוב. כי היה הכל טוב. לכולם היה טוב, היה משכורת, בריאות, פרנסה, ילדים, נחת, הכל היה טוב. ואמרו לקל סור ממנו, ודעת רכך לא חפצנו. אומרת היונה, בוא ניתן אדרן, בוא ניתן תובנה שאיתה נצא מן התיבה. עדיף לאכול מזון מר, אבל להיות מחובר לבורא עולם. מאשר שיש לך הכל ואין לך קשר עם הקדוש ברוך הוא. מה כתוב בספר מסילת ישרים, תחילת פרק א', מביא הספר מעיין גנים, האדם לא נברא אלא להתענג על השם וליהנות מזיו שכינתו, שזהו התענוג האמיתי והעידון הגדול מכל העידונים. לא משכורת 25,000 שקל, לא הכל בסדר, זה העידון. מהו העידון הכי גדול? להתקרב לקדוש ברוך הוא, שיכולים להימצא והשלמות האמיתית בעולם הזה, הוא רק הדבקות בו יתברך, כי רק זה הוא טוב, ועל זולת זה שיחשבו בן אדם לטוב, אינו אלא הבל ושב נטעה, אומר מסילת ישרים. מה אתה חושב? שהכל עובד בסדר, זה טוב? זה לא טוב. רבותיי, בר חידושי הרים ואומר דבר נפלא. קראנו בשבוע שעבר, מה עושה הנחש? מה עושה הנחש? הנחש אומר לה הקדוש ברוך הוא, ואפר תאכל כל ימי חייך. זה כללה? זה ברכה. איפה שהוא הולך, אומרת הגמרא, מסכת יומא, מאכלו עמו. אמר רבי עמי ורבי אסי,
חד אמר, אמר רב יוסי, בואו ראה שלא כמידת הקדוש ברוך הוא מידת בשר ודם. מידת בשר ודם מקנית את חברו, יורד יומו לחייו. אבל הקדוש ברוך הוא אינו כן. כי לילת הנחש עולה לגג, מזונותיו עמו. יורד למטה, מזונותיו עמו. בכל מקום שהוא נמצא, יש לו אוכל. תראו איזה דבר יפה, איזה כללה הזאת. אתם יודעים מה איזה כללה הזאת? שהוא לא מחובר לקדוש ברוך הוא. אחד שלא מחובר לקדוש ברוך הוא, זה הכללה הכי גדולה שישנה. אז אם אתה מרגיש הסתר פנים, אתה מרגיש שמשהו לא הולך לך, שידוכים תקועים, פנסה תקועה, בריאות תקועה, תדע דבר אחד. הקדוש ברוך הוא אומר, בוא דבר איתי, דבר איתי, תשמור איתי על קשר. מה זה האדם? האדם הוא לא יורד גשם, אלא בשביל מה? כדי שיבקשו על הגשם. ממה מורכב בן אדם? דיברנו בשבוע שעבר. הקדוש ברוך הוא ברא את האדם ממה? מגשם הוא ברא אותו. למה? אומר הבן יהוידע, תדע לך, שאדם, אם תיקח את המילוי של אדם, מה המילוי של א', ל', פ', תיקח את המילוי של ד', זה ל', ת', תיקח את המילוי של מ', זה מ', יצא לך המילה מתפלל. אדם בא בתוכו שלו, זה תפילה. מה זה תפילה? חיבור לקדוש ברוך הוא. אומר המדרש, בי כאיש הקדוש ברוך הוא, ליתן לדור המבול. מה הוא רצה לתת להם? רצה לתת להם תורה, רצה לתת להם איסורים, רצה לתת להם קורבנות, רצה לתת להם תפילה, אמרו לא רוצים. שאלנו, בסדר, הבנתי, קורבנות להתקרב, תפילה להתקרב, תוירו המאור שבתורה, איסורים, בשביל מה איסורים? איסורים זו מתנה, כי דרך האיסורים אתה קשור לקדוש ברוך הוא, כאשר משהו לא הולך לך, תדע לך, מוטב, אומרת היונה לנוח, מוטב יהיו מזונותיי, מה שנקרא מרורים בידי הקדוש ברוך הוא, ולא מה? ולא מתוקים מידי בשר ודם. אם ככה יוצא רבותיי, שהיסוד הגדול שלמדנו מכאן, שהמתנה הכי גדולה שצריך להיות הכפירים השואגים לטרף, לבקש מאל אוכלה. אם ככה, כל תיבת נוח, הכל מחובר לכאן של ציפור. התיבה נבראה במה? קינים תעשה את התיבה. למה קינים תעשה את התיבה? היסוד של החיבור שלנו לקדוש ברוך הוא במה? אומרת היונה, דלו עיניי למרום, אני כל הזמן מסתכלת למעלה. מה היא אומרת? מוטב יהיו מזונותיי מרורים בידי הקדוש ברוך הוא, אבל יש לי חיבור לקדוש ברוך הוא. המים האלה שהצפו אותם, למה הצפו אותם דווקא בגשם? כי גשם הם אמרו שהם לא צריכים, כל דבר הם אומרים יש לנו. גשם, בזה צריכים להיות מחוברים לקדוש ברוך הוא. לא רוצים גשם, יש לנו מעיינות. לא רוצים קשר איתי, אין שום בעיה. בא הגשם, ו-40 יום כנגד 40 שנה שנתן להם יבולים בשנה אחת, ולכן בא הקדוש ברוך הוא והניש אותם דווקא בגשם. זה היסוד הגדול שכתוב כאן. אם ככה בסייעתא דשמיא נוכל להבין שלא נחתם גזר דינם אלא על הגזל. למה על הגזל נחתם גזר דינם? מה התשובה? אדם שלא מוכן לקבל את הפרנסה שהקדוש ברוך הוא נותן לו ולוקח מאחרים, אז הוא לא רוצה קשר עם הקדוש ברוך הוא. חסר לך פרנסה? חסר לך כסף? מה הכתובת? מה אמרה לנו היונה? מוטב יהיו מרורים בידי הקדוש ברוך הוא, ולא חסר לך, יש כתובת. מה הכתובת? תפנה לקדוש ברוך הוא, זה החיבור שלך. ולכן אומר לנו רבותינו, תדע לך, נוח היה לו ניסיון קשה מאוד. הוא יצא מן התיבה, מהבעל הבית, הפך להיות אחד שדלו עיניו למרום. צא מן התיבה, השם צדיק יבחן, זה היה הבחינה שלו, האם הוא יתחבר לקדוש ברוך הוא, יהיה לו קרבת אלוקים. חשבתי אולי רק בדרך הדרוש, שהקדוש ברוך הוא אומר שהוא רוצה להחריב את העולם, אז הוא מביא מבול, הוא לא יביא יותר מבול. אז מה הוא יעשה? עושה קשת בענן. שאלתי את עצמי, למה עושים קשת בענן? כי אם אתה רואה שרוצים לרדת מבול, סימן שמה? שאתה לא מחובר לקדוש ברוך הוא. איך תתחבר לקדוש ברוך הוא? וכי ידיו של משה עושות מלחמה או שוברות מלחמה, אלא כל זמן שישראל מסתכלים כלפי מעלה ומשעבדים את ליבם לאביהם שבשמיים, אז היו נושאים. כרגע שאתה מסתכל על הקשת בענן ואומר, דלו עיניי למרום, תסתכל בחזרה למעלה, תסתכל אל הקדוש ברוך הוא. למה דור המבול קרא לו כזה אסון של גשם שירד עליו? כי הוא לא קיים דלו עיניי למרום, הם לא התחברו לקדוש ברוך הוא. יזכנו הקדוש ברוך הוא בעזרת השם, שחס וחלילה לא נצטרך לעבור דרך ייסורים, שהקדוש ברוך הוא ישפיע על כולם את אפשרות מספר אחת, ונזכה להיות מחוברים לקדוש ברוך הוא ולא להתעתק ממנו, ונזכה כולם לחודש טוב ומבורך.